שלום, תודה שחזרתם אליי. אנחנו ממשיכים לפתור את הרגילים, אבל קודם, תיאוריה. ואני מזכירה לכם שוב, אנחנו מזכירים את התיאוריה עבור מטריצה A מסדר n(n) עם איברים בשדה F, אבל הפעם יהיה לנו אופרטור, נצטרך לעשות את ההתאמה לאופרטור, אבל את זה אנחנו כבר יודעים לעשות לבד. אז פולינום אופייני של A, f למדה שווה לדטרמיננט של למדה i מינוס a, למדה אחד ערך עצמיים ורקים, הוא שורש של הפולינום האופייני. הפולינום האופייני הוא פולינום מתוקן ממעלה n, והריבוי של למדה אחד כשורש בפולינום האופייני הוא הריבוי האלגברי. סכום כל הערכים העצמיים שווה לאיקבע של a, ובנוסף האיקבע, כלומר סכום כל הערכים העצמיים זה מינוס an מינוס 1, כשה-an מינוס 1 זה מקדם למדה n מינוס 1 בפולינום האופייני. מכפלת כל הערכים העצמיים שווה לדטרמיננטה, והדטרמיננטה היא מינוס 1 בחזקת n כפול a0, כשה-a0 המקדם החופשי בפולינום האופייני. ריבוי גיאומטרי של למדה 1 שווה למימד המרחב העצמי, והנוסחה היא n פחות הדרגה של a מינוס למדה 1i, ותמיד הריבוי הגיאומטרי גדול שווה מ-1. למדה 1 שווה 0 הוא ערך עצמי של a אם ורק אם a לא הפיכה, והריבוי הגיאומטרי, אם תציבו פה 0 תקבלו n פחות הדרגה של a. ומשפטי לחסון שראינו, a לחסינה מעל f אם ורק אם קיים ל-fn בסיס b המורכב כולו מוקטורים עצמיים של a, a לחסינה מעל f אם ורק אם סכום כל הריבועים הגיאומטריים שווה ל-n, ו-a לחסינה מעל f אם ורק אם כל הערכים העצמיים ב-f, ולכל ערך עצמי מתקיים ריבוי אלגברי שווה לריבוי גיאומטרי. שימו לב, הפעם הוספתי שכל הערכים העצמיים ב-f, למרות שמראש אנחנו תמיד מניחים שהערכים העצמיים נמצאים בשדה שלנו. גם אם אני כבר אומרת את זה, שימו לב שבשני המשפטים הראשונים זה לא כתוב. למה? כי אם קיים בסיס של fn המורכב מוקטורים עצמיים, אין ברירה, הערכים העצמיים חייבים להיות כולם בשדה, אחרת לא יהיה לנו בסיס. וכנ"ל לגבי סכום ריבועים גיאומטריים שווה ל-n. ודבר אחרון שראינו זה תנאי מספיק, אבל לא הכרחי ללחסון, זה של-a יש n ערכים עצמיים שונים ב-f. זהו, עכשיו נעבור לתרגילים. והנה אנחנו עושים קצת תרגילים על אופרטור. t מ-r3 ל-r3, האופרטור הנתון על ידי t של 1, 1, 1 שווה למינוס 2, מינוס 2, מינוס 2, t של 1, 1, 2 שווה מינוס 2, מינוס 2, 1, ו-t של 1 מינוס 1, 0 שווה 1 ועוד a, 1 מינוס a ו-1. יש לנו פה כמה נתונים על האופרטור t הליניארי מ-r3 ל-r3. מיצוג, תנאי הכרחי ומספיק על הפרמטר הממשי a, כך ש-t יהיה לחסין מעל r. תנאי הכרחי ומספיק על a כדי ש-t יהיה לחסין. אז מה אנחנו עושים? הנה פתרון. תחילה בואו נשים לב ש-t שנתון על 1, 1, 1, 1, 1, 2 ו-1 מינוס 1, 0, הקבוצה הזו היא בסיס של r3. לכן t מראש מוגדר על עברי בסיס. מוגדר על עברי בסיס, מוגדר היטב. ולכן אנחנו בפרט יכולים לבנות מטריצה מייצגת לפי הבסיס הזה. איך בונים מטריצה מייצגת? זוכרים? מפעילים t על עברי בסיס, כבר הפעילו. עכשיו את התמונות צריך לכתוב באמצעות הבסיס שלנו. למשל, מינוס 2, מינוס 2, מינוס 2, לכתוב באמצעות הבסיס b, זה מינוס פעמיים הראשון ועוד 0 השני ועוד 0 השלישי. עכשיו צריך לכתוב את מינוס 2, מינוס 2, 1 באמצעות עברי הבסיס. ולכן תעשו את החשבונות. במקרה הזה תקבלו מינוס 5 הראשון ועוד 3 פעמים השני. מינוס 5 ועוד 3 זה מינוס 2, מינוס 5 ועוד 3 זה מינוס 2, מינוס 5 ועוד 6 זה 1. היחידי שקצת טריקי זה השלישי. צריך לכתוב את 1 ועוד a, 1 מינוס a ו1 באמצעות עברי הבסיס b. אבל זה בסיס. לכל וקטור יש פתרון והוא יחיד, פשוט צריך למצוא אותו. אני כבר רושמת לכם את התשובה. המטריצה מייצגת את t לפי b היא העמודה הראשונה מינוס 2, 0, 0, העמודה השנייה כדי לכתוב מינוס 2, מינוס 2, 1, לקחנו מינוס 5 הראשון ועוד 3 השני ועוד 0 השלישי, והאחרון, בדקו לבד, יוצא כדי לקבל 1 ועוד a, 1 מינוס a 1 באמצעות הבסיס b, זה 1 כפול הראשון, 0 השני ועוד a פעמים השלישי. זהו, זו המטריצה המייצגת, לכן מרגע זה ואילך
אנחנו עוברים לעבוד עם המטריצה המייצגת, את T לפי הבסיס B, וזה לא הבסיס הסטנדרטי, אבל זה לא משנה. כל המטריצות המייצגות, כולן דומות ומקיימות את שמורות הדמיון. זהו, עכשיו שימו לב מה קיבלנו. אנחנו רוצים ש-T יהיה לחסין. T לחסין פירושו מטריצה מייצגת לחסינה. עכשיו בואו ננתח את המטריצה המייצגת. שימו לב שהוא מטריצה משולשת עליונה, לכן הערכים העצמיים של המטריצה, כלומר של T, הם אברי האלכסון. -2, 3 ו-A. עכשיו צריך להפריד למקרים. למה? זוכרים, לחסין אם ורק אם לכל ערך עצמי, ריבוי אלגברי שווה ריבוי גיאומטרי. מאחר ו-A הוא ערך עצמי, הערך שלו עלול להשפיע על הריבוי האלגברי. ולכן אנחנו צריכים להבחין במקרים שבהם A משפיע על ריבוי אלגברי של ערכים עצמיים, ולבדוק שהריבוי האלגברי במקרים האלה יוצא שווה לגיאומטרי. ולכן, המקרה הראשון והפשוט הוא ש-A שונה מ-2 ו-3. זה אומר שיש לנו 3 ערכים עצמיים שונים, -2, 3 ו-A, שזה איזשהו מספר, לא -2 ולא 3. זוכרים? 3 ערכים עצמיים שונים. כשה-N שלי הוא 3, זה תנאי מספיק ללחסון. לכן במקרה הזה, T יהיה לחסין. עכשיו צריך לבדוק את המקרים הנותרים, כלומר ש-A שווה -2, A שווה 3, וסיימנו את כל הערכים האפשריים. אז הנה שוב, מה היה לנו? זו המטריצה המייצגת לפי B. אמרנו כבר שכש-A שונה מ-2 ו-3 T לחסין, ועכשיו עוברים לבדוק את המקרים 2 ו-3. אז A שווה 3, בואו נציב פה 3, והנה המטריצה שלנו. ככה היא נראית כשפה כתוב 3 במקום A. עכשיו מה יש לנו? הערכים העצמיים הם -2, 3, 3. במילים אחרות, 3 הוא ערך עצמי מריבוי אלגברי 2. בואו נבדוק מה הריבוי הגיאומטרי. פשוט נעשה חשבון. אם הריבוי הגיאומטרי יהיה 2, היא תהיה לחסינה. אחרת לא. אז בואו נבדוק. 3 פחות הדרגה של המטריצה המייצגת פחות 3i. תורידו 3 מהאלכסון. בואו נקבל מספר -5, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, ולכן מקבלים 3 פחות דרגה 1, שזה 2. אם כך, ריבוי גיאומטרי יצא 2. הערך העצמי הנוסף הוא -2, והוא ערך עצמי מריבוי אלגברי 1, ולכן אוטומטית ריבוי גיאומטרי 1. קיבלנו שעבור A שווה ל-3, לכל ערך עצמי, ריבוי אלגברי שווה ריבוי גיאומטרי, לכן T לחסין, גם במקרה ש-A שווה ל-3. נותר לנו המקרה האחרון, A שווה -2. כש-A שווה ל-2, המטריצה תיראה כך, -2, 3, -2 באלכסון. הפעם, -2 הוא ערך עצמי מריבוי אלגברי 2. בואו נבדוק, ריבוי גיאומטרי. ניקח כאן, צריך להוריד -2 מהאלכסון, כלומר להוסיף 2 באלכסון, נקבל 0, -5, 1, 0, 5, 0, 0, 0, 0. לכן אנחנו מקבלים הפעם 3 פחות 2, הדרגה תצא 2. 3 פחות 2 שווה ל-1. ולכן מצאנו ערך עצמי, -2, שהריבוי האלגברי הוא 2 והריבוי הגיאומטרי הוא 1. ולכן במקרה הזה המטריצה לא לחסינה ולכן T לא לחסין. אם כך, קיבלנו ש-T לחסין מעל R, כי הערכים העצמיים ממשיים, אם ורק אם A שונה מ-2. A שונה מ-2 ו-3, ידענו לומר את זה מיידית. הערכים האלה דורשים בדיקה. בדקנו את 3, בכל זאת לחסין, בדקנו את -2, לא לחסין, ולכן 3 ירד מהסיכום. ולסיכום, T לחסין, אם ורק אם A שונה מ-2. זהו, נעבור לתרגיל הבא. הפעם יש לנו T, מהמטריצות 3 על 3 הממשיות למטריצות 3 על 3 הממשיות, שנתון על ידי T של A שווה ל-7A ועוד 2AT. ושימו לב, גם הפעם האופרטור ליניארי, כבר ראינו את הדברים האלה, אנחנו עוסקים רק עם אופרטורים ליניאריים. הראו ש9 ו-5 הם ערכים עצמיים של T והוכיחו כי אם B היא וקטור עצמי עם ערך עצמי 5, אז B בחזקת K היא וקטור עצמי עם ערך עצמי 9 לכל K זוגי. שימו לב, יש לנו פה אופרטור.
מהמטריצות 3 על 3 למטריצות 3 על 3. לכן, וקטורים עצמיים של T הן מטריצות מסדר 3 על 3. מה כתוב כאן? שאם ניקח וקטור עצמי, כלומר איזושהי מטריצה 3 על 3, שהיא וקטור עצמי של 5, כשנעלה אותה בחזקה זוגית, נקבל וקטור עצמי של 9. אבל קודם צריך להראות ש5 ו9 הם אכן ערכים עצמיים של T. אז הנה הפתרון. אני מקווה שאתם זוכרים את האופרטורים מהסוג הזה. כבר ראינו אותם לא פעם, ותזכרו שמה שראינו זה שבאופרטורים האלה, T של A שווה לאלפא A ועוד בטא AT, מתקיים שהמטריצות הסימטריות והאנטי-סימטריות הן וקטורים עצמיים. ולכן מיידית ניגש לבדוק סימטריות ואנטי-סימטריות. אם כך, מטריצה סימטרית תקיים T של A שווה ל7A ועוד 2T, זו הנוסחה. במקום AT כותבים A כי המטריצה היא סימטרית, נקבל 7A ועוד 2A שווה ל9A. T של A שווה ל9A, לכן 9 הוא אכן ערך עצמי של T. אם אתם זוכרים, בזמנו ראינו שגם ההפך נכון. כל וקטור עצמי של 9 יהיה מטריצה סימטרית. לכן בדקו, כי לא עשיתי את זה כאן, שאכן המרחב העצמי של 9 הוא המטריצות הסימטריות. אנחנו פה הראינו רק כיוון אחד, מטריצה סימטרית היא וקטור עצמי. האם וקטור עצמי של 9 היא מטריצה סימטרית? כבר הראיתי לכם בשיעור אחר איך עושים את זה. ולכן אני רק מסכמת שזה המרחב העצמי של 9. אותו דבר עם האנטי-סימטריות. עבור מטריצה אנטי-סימטרית, נסתכל על האופרטור שלנו ונקבל T של A שווה ל7A ועוד 2T, זו ההגדרה. נציב אנטי-סימטרית, נקבל 7A מינוס 2A, סך הכל 5A. T של A שווה ל5A, ולכן 5 הוא ערך עצמי. וגם כאן ראינו בזמנו שהמרחב העצמי של 5 יוצא כל המטריצות האנטי-סימטריות. גם כאן צריך לבדוק את הכיוון ההפוך, אני משאירה לכם לעשות את הבדיקה לבד. אבל ראינו ש9 ו5 הם אכן ערכים עצמיים, והמרחבים העצמיים, ההכלה בכיוון ההפוך, אנא בדקו אותם לבדכם. וזכרו גם שהמטריצות מסדר n על n, במקרה הזה 3 על 3, הם הסכום הישר של סימטריות ואנטי-סימטריות. לכן אין יותר ערכים עצמיים ואין יותר וקטורים עצמיים. מצאנו כבר את הכל. לא קשור לשאלה, אבל נזכר גם בזה. עכשיו שימו לב מה ביקשו מאיתנו. יש לי B וקטור עצמי עם ערך עצמי 5, כלומר B נמצאת כאן, ולכן B היא וקטור עצמי של 5, וזה אומר ש-B היא אנטי-סימטרית, כי המרחב העצמי של 5 זה המטריצות האנטי-סימטריות. רגע, אבל זכרו, מה קורה כשלוקחים מטריצה אנטי-סימטרית ומעלים בחזקה זוגית? נכון, היא הופכת למטריצה סימטרית, ולכן לוקחים B, וקטור עצמי של 5, מטריצה אנטי-סימטרית, מעלים בחזקה זוגית, מקבלים מטריצה סימטרית, אבל מטריצה סימטרית היא וקטור עצמי של 9, ולכן לכל K זוגי, BK תהיה מטריצה סימטרית שהיא וקטור עצמי עם ערך עצמי 9. זהו, סיימנו את תרגיל 2. נעבור לתרגיל 3. כאן יהיה לנו טענות עם מטריצות A ו-B ממשיות מסדר n על n, שכל אחת מהטענות או להוכיח או להפריך על ידי דוגמה נגדית. אז הנה הטענה הראשונה. אם n גדול מ-1 ו-A ו-B שתיהן מטריצות בעלות דרגה 1 ויקבע 7, אז הן דומות. בואו נבדוק, נכון או לא נכון. הנה הפתרון. אז דבר ראשון, יש לנו n גדול מ-1 והדרגה 1. זה אומר עבור המטריצה A ש-0 הוא ערך עצמי של A. מהו הריבוי הגיאומטרי? בואו נחשב. n פחות הדרגה של A שווה ל-n פחות 1. זה הריבוי הגיאומטרי. אם כך, מה הריבוי האלגברי? הוא גדול שווה גיאומטרי, ולכן הוא יכול להיות או n מינוס 1 או n. יותר מ-n אי אפשר לקבל מעלת הפולינום האופייני. רגע, אם כך, n מינוס 1 פעמים 0, והערך העצמי החסר, שאנחנו לא יודעים מי הוא, נקרא לו למדה. בואו נסמן אותו בלמדה. עכשיו יש לנו n מינוס 1 פעמים את 0 ופעם אחת את למדה. מי זה למדה? בואו נגלה. אנחנו יודעים שהיקבע היא 7, וידוע שסכום כל הערכים העצמיים שווה ליקבע, ולכן נכתוב
7, שזה היקבע של A, שווה לסכום כל הערכים העצמיים. 0 יופיע לפחות n-1 פעמים, ופעם אחת הערך הנוסף שקראנו לו למדה. רגע, אם כך למדה שווה ל7. אם למדה שווה ל7, זה אומר שזה הערך העצמי החסר, ולכן 0 לא מופיע n פעמים, הוא מופיע רק n-1 פעמים. הערך העצמי החסר הוא לא 0, הוא 7. לכן מה קרה עם 0? הריבוי האלגברי והגיאומטרי הם n-1. ומה קורה עם 7? האלגברי הוא 1, אוטומטית הגיאומטרי הוא 1. ולכן אנחנו מקבלים שיהיה A לחסינה, כי לכל ערך עצמי ריבוי אלגברי שווה לריבוי גיאומטרי. מה קורה עם B? B גם היא מדרגה 1 עם מקבע 7, לכן אותם שיקולים בדיוק יעבדו גם על המטריצה B. אז קיבלנו A מטריצה שדומה למטריצה אלכסונית מסדר N, כלומר, זוכרים איך מסמנים בקיצור מטריצה אלכסונית? מחוץ לאלכסון הכל 0, לכן אני רק צריכה לספר לכם מה יש באלכסון. אז במטריצה שלנו היא מסדר N, באלכסון יש אפסים ו7, כלומר n-1 פעמים 0 ופעם אחת 7. A דומה לזאת. B, כמו שלפני רגע אמרתי, מאותם שיקולים בדיוק, תקיים את אותו דבר כמו A. גם היא מדרגה 1, גם היא מקבע 7, ולכן מאותם נימוקים B דומה לאותה מטריצה אלכסונית מסדר N, הכל אפסים ו7 באלכסון. רגע, אז אם A ו-B דומות לאותה אלכסונית, מטרנזיטיביות הדמיון נקבל ש-A ו-B דומות, ולכן הטענה יצאה נכונה. אם A ו-B מסדר N על N, כש-N גדול מ-1, בעלות דרגה 1 ויקבע 7, הרגע הוכחנו שהן חייבות להיות דומות. ממשיכים עם אותם נתונים, A ו-B מטריצות ממשיות N על N, והנה סעיף ב'. אם A ו-B לחסינות, אז A ועוד B לחסינה. האם סכום מטריצות לחסינות? בהכרח מטריצה לחסינה. זה מה ששואלים פה. מה אתם חושבים? טוב, אני מקווה שאתם חושבים שזה לא נכון. עכשיו רק נשאלת השאלה, איך מוצאים דוגמה נגדית? אז שימו לב, בואו נתחיל עם מטריצות קטנות. 2 על 2 מספיק לנו. מה אנחנו יודעים על מטריצות מסדר 2? אנחנו יודעים שיש להם שני ערכים עצמיים, או שניים שונים זה מזה, או שניים זהים. אבל אנחנו יודעים שאם יש שני ערכים עצמיים שונים, היא בוודאות לחסינה. לכן, כדי למצוא דוגמה נגדית, מה נעשה? נרצה למצוא שתי מטריצות A ו-B, כך שלכל אחת מהן שני ערכים עצמיים שונים. למה? זה יבטיח לנו ש-A ו-B לחסינות. לכל אחת שני ערכים עצמיים שונים הן בוודאות לחסינות. אבל כשנחבר, אנחנו רוצים לקבל ערך עצמי יחיד. כי אם לסכום לא יהיה שני ערכים עצמיים שונים, אז יש סיכוי שהסכום תהיה מטריצה לא לחסינה. אז איך נעשה את זה? נדאג שלסכום, הסכום יצא כך שיהיה ערך עצמי יחיד ולא לחסינה. הנה דוגמה. בואו ניקח ש-A ועוד B, אנחנו עוד לא יודעים מי זה A ולא יודעים מי זה B, אבל A ועוד B תהיה מטריצה לא לחסינה. הנה מטריצה משולשת עליונה, כדי שהערכים העצמיים יהיו באלכסון ונראה אותם בעין. אם כך יש לי פה מטריצה משולשת עליונה, הערכים העצמיים זה 4, 4. 4 מריבוי אלגברי 2. צריך לדאוג שהריבוי הגיאומטרי לא יהיה 2. מה נשאר לנו? 1, כי פחות מ-1 אי אפשר. ואכן, אם תורידו פה 4 מהאלכסון, תקבלו 0, 2, 0, 0, לכן הריבוי הגיאומטרי של 4 יוצא 2 פחות 1 שווה 1. זהו, זאת מטריצה שבוודאות לא לחסינה. עכשיו רק צריך לבנות את A ו-B. בואו נרכיב את A ו-B כך שהן יהיו משולשות עליונות, זוכרים? משולשת עליונה ועוד משולשת עליונה זה משולשת עליונה. נוכל לראות בעין את הערכים העצמיים ונדאג שהם יהיו שונים זה מזה, כדי שבוודאות A ו-B יהיו לחסינות. אז הנה דוגמה. בואו נגדיר, למשל, אני צריכה שני מספרים שסכומם 4, גם לכאן וגם לכאן, אז פעם כתבתי כ-1 ו-3, הסכום 4, פעם כתבתי כ-2 ו-2, הסכום 4. שימו לב, לא בחרתי 1, 3, ושוב פעם 1,
3, כי אז יהיה לי ערך עצמי יחיד ואני צריכה לבדוק מה קורה עם הריבוי הגיאומטרי. לכן מיד דאגנו לערכים עצמיים שונים. כאן יש לי את 1 ו-2, לכן A לחסינה לא משנה מה כתוב בפינה הזו. כאן יש לי B, 3, 2, שני ערכים עצמיים שונים. B לחסינה לא משנה מה כתוב בפינה הזו. עכשיו כשנחבר, נדאג לקבל, חילקנו את זה כך שכשנחבר נקבל 4, 2, 0, 4. פה כתבנו 1 ופה כתבנו 1. יכולנו לכתוב מה שאנחנו רוצים. ניתן לפרק את A ו-B בדרך הזו באין סוף דרכים. ולכן יש לנו הרבה מאוד דוגמאות רק מהסוג הזה, מהפירוקים האלה, הרבה מאוד דוגמאות שיהוו דוגמה נגדית לכך ש-A ו-B לחסינות, אבל הסכום לא לחסין. ואני מקווה שראיתם איך בונים דוגמאות נגדיות. הלאה, עוברים לסעיף הבא. ג' A ו-B הפיכות ודומות, אז גם האדג'וינט של A והאדג'וינט של B דומות. מעניין. אז מה אתם חושבים שיצא פה? בואו נראה. הטענה נכונה. בואו נוכיח אותה. אנחנו יודעים ש-A ו-B דומות. לכן, דבר ראשון, בואו נכין לנו P הפיכה שקיימת כך ש-P-1 BP שווה ל-A. את זה כדאי שכבר נכתוב לעצמנו. בנוסף, שימו לב שאם המטריצות דומות, משמורות הדמיון, אנחנו יודעים שהדטרמיננט של A שווה לדטרמיננט של B. עכשיו, בואו נזכר במה שאנחנו יודעים על האדג'וינט של A. המשפט אומר ש-A כפול האדג'וינט של A שווה לדטרמיננט של A כפול I. בנוסף, עבור מטריצות הפיכות, ונתנו לנו שהמטריצה שלנו הפיכה, אנחנו נקבל, תעבירו את A על ידי כפל ב-A-1 מצד שמאל לצד שני, ותקבלו שהאדג'וינט של A שווה ל-det A כפול A-1. זהו. עכשיו בואו ננסה להוכיח שהאדג'וינט של A דומה לאדג'וינט של B. איך נעשה את זה? נצא מהאדג'וינט של A, נציב את מה שאנחנו יודעים במונחי B, ונראה לאן נגיע. אז הנה, האדג'וינט של A שווה. קודם כל, לפי המשפט, זה det A כפול A-1. det A יהיה שווה לdet B, מיד נכתוב את זה. A כתוב לנו פה, P-1 BP, נציב. מה נקבל? det B כפול P-1 BP, שזה A, בחזקת -1. עכשיו, בואו נפתח סוגריים, ניפטר מהמינוס שכתוב כאן. זוכרים איך פותחים סוגריים כשיש מכפלה? מהסוף להתחלה, ולכן כשנפתח סוגריים נקבל P-1, B-1, P. ואכן יש לנו det B כפול P-1, B-1, P. עכשיו זכרו, det B הוא סקלר ממשי, ולכן אנחנו יכולים להזיז אותו לאן שאנחנו רוצים. בואו נכתוב אותו בצמוד ל-B-1. נקבל P-1 כפול det B כפול B-1 כפול P. רגע, מה זה det B כפול B-1? det B כפול B-1 יצא האדג'וינט של B, ולכן בואו נציב את זה פנימה ונקבל P-1 אדג'וינט של B, P. קיבלנו. האדג'וינט של A שווה ל-P-1 אדג'וינט B, P. מה זה אומר? נכון, לפי ההגדרה זה בדיוק אומר שהאדג'וינט של A והאדג'וינט של B דומות. זהו, סיימנו, הוכחנו לפי ההגדרה. ואנחנו עוברים לסעיף הבא. A ו-B שקולות שורה, אז A ו-B דומות. האם מטריצות שקולות שורה הן בהכרח דומות? מה אתם חושבים? חישבו על זה שנייה, ואני מקווה שתגיעו לתשובה שהטענה לא נכונה. שוב, צריך למצוא דוגמה נגדית, אבל עכשיו, שימו לב, אנחנו יודעים, למשל, שכל המטריצות ההפיכות הן שקולות שורה, כולן. למה? כי כולן שקולות שורה למטריצת היחידה. אז רגע, כל המטריצות ההפיכות יהיו דומות זו לזו? ברור שלא, זה ממש רומז לנו שהטענה לא יכולה להיות נכונה. ולכן הן לא יהיו בהכרח דומות. בואו נראה, הנה דוגמה, שתי מטריצות הפיכות, הן בוודאות שקולות שורה, B היא הקנונית של A, זו הפיכה, זו אפילו מטריצת היחידה, וברור לנו שהן לא דומות. למה הן לא דומות? הן משולשות עליונות, ערכים עצמיים של B זה 1, 1, הערכים עצמיים של A זה 1, 2, לא אותם ערכים עצמיים, ולכן בוודאות לא דומות. אז אולי, אם A ו-B דומות לאותה אלכסונית, אולי הן שקולות שורה.
מה אתם חושבים? שקולות שורה לא דומות, אבל אולי דומות לאותה אלכסונית יהיו שקולות שורה, מה אתם חושבים? שוב, מקווה שתגיעו למסקנה שגם זה לא נכון. עכשיו, בואו ניקח מטריצות שוב מסדר 2 עם אותם שני ערכים עצמיים שונים. למה? שני ערכים עצמיים שונים אומר לחסינה, אותם שניים אומר דומה לאותה אלכסונית ולכן דומה ביניהם. זוכרים? טרנזיטיביות. ואז הן יהיו דומות שתיהן לאותה אלכסונית ודומות ביניהן. אבל לא בהכרח, נדאג לזה שלא בהכרח יהיו שקולות שורה. הן יהיו דומות לאותה אלכסונית, אם הערכים העצמיים הם שני מספרים שונים ואותו מספר שונה, אבל נדאג לזה שלא יהיו שקולות שורה. אבל שימו לב, כשאנחנו מחפשים דוגמה נגדית, אסור לבחור מטריצות הפיכות. כי אם אני אבחר מטריצות הפיכות, למשל, ערכים עצמיים 7 ו-5. שני ערכים עצמיים שונים הם לחסינות ודומות לאותה אלכסונית 7-5. אבל מטריצות הפיכות כולן שקולות שורה, ולכן לא נוכל לקבל שהן לא שקולות שורה. הן כולן שקולות שורה, כי הן שקולות שורה למטריצת היחידה. לכן הדוגמה שלנו חייבת להיות עם מטריצות לא הפיכות. אם כך, מה בחרנו? הנה שתי מטריצות לא הפיכות ולחסינות לאותה אלכסונית. למה? A, שוב משולשת ערכים עצמיים באלכסון מאוד קל לזהות. מי הם הערכים העצמיים של A? 1, 0. היא לחסינה. 2 על 2, שני ערכים עצמיים שונים. ו-B, אותו דבר. 2 על 2, שני ערכים עצמיים שונים, 1, 0, אותם ערכים עצמיים. ולכן A ו-B, שתיהן דומות לאותה מטריצה אלכסונית D. אבל רגע, האם הן שקולות שורה? ברור שלא. A כבר קנונית, B כבר קנונית. וזה לא אותה קנונית, ולכן הן לא שקולות שורה. לא שקולות שורה, כי שתיהן קנוניות ולא אותה קנונית. ולכן הצלחנו למצוא דוגמה נגדית לטענה שכתובה פה. זהו חברים, סיימנו להפעם, ניפגש בשיעור הבא, אבל עם המשך התיאוריה. תודה רבה לכם.